ערב טוב, קהל נכבד. אל תיבהלו, אני לא הולך לשיר. ברוכים הבאים, כל מי שהגיע. מרגש מאוד לראות את האולם הזה מלא מפה לפה. ואני רוצה להגיד לכם, ערב טוב, קרן. אני רוצה להגיד לכם, פשוט נפגשתי איתה אתמול, שמעתי את המאמות, איחרתי, פספסתי את המאמות אתמול במופע, באירוע יפהפה שהיה ביער חגית, במסגרת המאבק נגד הקונדנסנט בחגית, והמאמות הופיעו לפני שהגעתי, אז הודעתי להם, או אמרתי להם שהיום אני אגיע לפני שהם יופיעו, והסדר יהיה הפוך. אני רוצה לברך את מנהל מחלקת התרבות נתי וירבה, מגיעות לו מחיאות כפיים. את כל אנשי מחלקת התרבות, ענת אמור והדס ברעם ויאיר ורמוט, מנהל מחלקת המוזיקה. יאיר נכנס לנעליים הגדולות של שמוליק טסלר ועושה את זה בהצלחה מדהימה, עם הרבה יצירתיות ויוזמה. למרות שהוא בן דוד של מישהו שאני לא אזכיר הערב, תנחשו. אני רוצה להגיד משהו על האולם הזורע. יש שתי סיבות שאנחנו עושים את הערב הזה באולם הזורע. אחת, שאנחנו אוהבים מאוד את האולם הזה ואת קיבוץ הזורע. מחיאות כפיים לקיבוץ הזורע. והשנייה, שהאולם ליד עין השופט מתמהמה, אבל הוא בו יבוא, ואני מבטיח לכם שבסוף כולנו נהנה מחוויה אדירה באולם החדש, ועם כל הקשיים או כל קושי שיש בדרך, רק יעצים את החוויה של ההנאה מהמופעים שיהיו שם. המופע הזה הוא מופע הוקרה לחלונות הגבוהים, שלהקה שבהרכב הראשון שלה הופיעה ב-67-68, אחרי זה היה לה הרכב שני. אבל מבחינת המועצה, המופע הזה פותח סדרה של מופעי דגל ופרויקטים של תרבות מדהימים בחודשיים הקרובים. יש לנו ב-14 לאפריל, בשבת עוד שלושה שבועות, חיבורים במרחב, ביער, ויש לנו חודש אחרי זה, באמצע מאי, תיקון ליל שבועות ברמות מנשה, ויש לנו בסוף מאי, סוף שבוע מדהים של פסטיבל יערות מנשה העשירי בנחל הקיני הפעם, וזה רק מה שספרתי ככה על אצבעות יד אחת, זה רק הדוגמה ממה שהתרבות במועצה האזורית מגידו מייצרת בעזרת הכוחות שהזכרתי. תמיד שיש רעיון או כתבה על מישהו, אומרים בסוף, אוקיי, ועכשיו עוד משהו שלא ידעתם על. אז אני אשאל אם יש מישהו בקהל שביום חתונתו, בתוך החופה, תלפן עליו לברך אותו הסולן של החלונות הגבוהים. אם יש מישהו באולם, נא יופיע, אבל הוא לא באולם, הוא מדבר אליכם. ובאותו ערב, אגב, התאכזבתי, כי אריק איינשטיין היה, ויושבת פה גם נעמי נוימן שיכולה להעיד, אריק איינשטיין היה אמור לבוא לחתונה, מבחינתי זו הייתה אכזבה שהוא רק התקשר לברך, אבל היה לי פיצוי יוצא מן הכלל באותו ערב. בחתונה שרה נעמי קינן, רונן במקור, והיא לבה אותה דוקטור מיכאל קאופמן שיושב כאן בקהל, ובהחלט נעמי קינן ומיכאל קאופמן היו תחליף ראוי מאוד לאריק איינשטיין. אני מאחל לנו הנאה מדהימה מהערב, יש פה הרכב מדהים של יצירה, של יוצרים, של זמרים, של נגנים, מנוער ועד מבוגרים במועצה האזורית מגידו. הרכב מדהים, אנחנו ממש לא צריכים במועצה האזורית מגידו אמנים מבחוץ, יש לנו אמנים לייצא, ואני מאחל לכולנו הנאה, ותודה לכל מי שסייע בהפקת הערב. תודה.
אהלן, ערב טוב, ברוכים הבאים, תענוג להיות פה. יאיר ורמוט הוא אחי פה על כל ה... יאיר, בואו נציג את להקת הבית בכל זאת. יובל גרעין, אביב רם, יפתח קדן, צור קרמר, ליאוניד קובלנקו על התזמורת, הנועם המקסימה שלנו. תודה. עכשיו, הערב הזה מוקדש ללהקה שבעצם פעלה זמן מאוד מאוד קצר, הוציאה תקליט אחד, תקליט ילדים, זה חתיכת פלסטיק. באמת, פעם היו שומעים מוזיקה עם חתיכת פלסטיק ששמים עליה מין מחט וזה מסתובב. מישהו זוכר את זה פה? הבת שלי, לנו יש תקליטים בבית, התקשרה אליי ואמרה, בסדר, הבנתי, פטיפון, תקליט, למה כתוב פה צד ב', מה עושים? זהו, אז היו תקופות שתקליטים זה היה העניין, ולא הרבה אנשים הוציאו תקליטים, אני מדבר על שנת 67, והלהקה הזאת, אריק איינשטיין, שמולי קראוס, ג'וזי קאץ, הוציאו תקליט אחד בסך הכל, שאפשר להגיד שהוא שינה את המוזיקה הישראלית, הביא משהו חדש ורענן, ואנחנו נחגוג עם התקליט הזה ועם עוד כמה דברים שהם עשו אחריו, ועכשיו הנה עוד אחד מהלהיטים הגדולים מתוך האלבום. כל השבוע לך. ביום שני
חכיני כל השבוע לך לך כל השבוע שלנו, שזו רק ההתחלה. תודה. כשאנחנו מדברים היום על תקליט כמו שהחלונות הגבוהים, שיצא לפני יותר מ-50 שנה, באפריל 1967, אנחנו זוכרים את כל המשתתפים בתור אנשים כאלה מאוד מבוגרים, אריק איינשטיין, שמולי קראוס, ג'וזי קאץ, כולם... כשמות חיו, הם היו בני, ג'וזי קאץ עדיין חיה, מעל גיל 70, ואני רוצה להזכיר שהם היו אז בחורים צעירים, בחורה ובחורים צעירים, ממש בתחילת דרכם. אריק איינשטיין בתחילת 1967, היה בסך הכל בן 28, ושמולי קראוס בן 31, וג'וזי קאץ, ג'וזי קאץ בת 27, ובעצם עשו משהו שנראה להם מאוד טבעי, וזה לשיר מוזיקה בסגנון שהם שומעים בחול, דברים שהם אוהבים. והיום קשה להבין כמה זה היה שונה ממה שהיה מקובל. אפילו הצליל של התקליט הזה, הבאס טופים שיש שם, אפילו ההרמוניות הקוליות, כל זה נשמע נורא נורא חדשני, וגם הטקסטים נשמעו לא דבר מקובל. למשל, את השיר ששמענו, כתב אריק איינשטיין פעם ראשונה שהוא כתב מילים בעצמו, והוא חטף על זה לא מעט... ככה, עקיצות וירידות, איך הוא מעיז, מה הוא חושב את עצמו למשורר. זאת אומרת, בימינו זה נראה כל כך ברור ומובן מאליו, אבל באותם ימים, הרבה מהטקסטים בתקליט הזה, והרבה מהרעננות של המוזיקה, נראו ככה טיפה מוגזמים. שמולי קראוס הלחין את כל השירים, שגם בזה היה חידוש. בדרך כלל, אומנים באותה תקופה, לא היו כותבים בעצמם את השירים שלהם, ופה שמולי קראוס מלחין את כל האלבום. ולמרות ההצלחה שאנחנו זוכרים את התקליט הזה בתור תקליט מאוד מצליח, היו גם בעיות. השיר שפותח אותו, שנקרא יחזקאל, נאסר לשידור. כיוון שאומרים בו, הנביא יחזקאל הוא בומבה של נביא, ויש סיכוי שיפגע בדתיים, זה כתוב, אני לא המצאתי את זה. אז בואו נזכר בשיר הזה. אל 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 יחזקאל
יחזקאל. אני חוזר ומדגיש איך זה התקבל אז, כיוון שבאמת בימינו אנחנו הרבה יותר פתוחים ומוכנים לקבל דברים חדשים במוזיקה, וזה מעניין שדברים שאז נחשבו כל כך שונים, היום הם קלאסיקה, וחבר'ה צעירים עושים את זה, וזה לא נשמע להם משהו אנכרוניסטי, זה נשמע להם מתאים להיום. אגב, השיר הזה שנעשה לשידור, יחזקאל, הפך אחרי זה להיות אל ישראל, וזכה בהצלחה, נגלה נוספת של הצלחה באותה תקופה. אנחנו מדברים על תקופה שכל הדבר הזה שנקרא פופ, או מוזיקה חדשה, נראה בארץ קצת כזה לא מתאים. וזה התבטא בזה שגם שנתיים לפני האחרונות הגבוהים, לא הרשו לביטלס להגיע לארץ, זה התבטא בזה שבחורה לא היה מקובל שהיא תלך עם חצאית, בטח לא מיני, תכף נראה איך ג'וזי קסנר עתה, אז תבינו שהיא הייתה מאוד פרובוקטיבית לתקופה. היינו ארץ מאוד שמרנית, והשיר הבא, שבעיניי הוא אחד השירים הכי יפים שאי פעם נוצרו בעברית, והלחן אחד היפים ביותר, זה שיר שהוא דוגמה לאיך היה קשה עם המוזיקה החדשה הזאת. זה שיר של המשוררת רחל, שנקרא זמר נוגה, וכבר ב-1967 היה לו לחן של יוסף מוסתקי. התשמע קולי רחוקי שלי. מישהו מכיר את זה? ואז בא שמולי קראוס, ועושה, התשמע קולי. וואו, זה פופ. תראו מה כתוב בביקורות שהיו על זה אז. כתבו עליו שאיך הוא מעיז לקחת את רחל לדיסקוטק. זה ממש נחשב משהו קיצוני, אבל באמת זה אחד השירים הכי יפים שנוצרו, ואנחנו עם ענייני כיתות, נכון? איזה כיתה זאת עכשיו? י' ב'. שחקו אותה.
יפתח קדן עשה את העיבודים. התקליט הזה של החלונות הגבוהים יצא, כמו שאמרתי, באפריל 67. בחודש יוני 67 קרה משהו ששינה את כל המדינה. מלחמת ששת הימים גם שינה את המוזיקה. המוזיקה הישראלית משם והלאה היא אחרת לגמרי. וככה, עד ההתארגנות של הקטע הבא, אני רוצה להזכיר לכם משהו שהוא לא קשור לתקליט, הוא יצא אחריו, אבל בעצם ההצלחה הכי גדולה של השלישייה הזאת הייתה בשיר הבא, אחד השירים הכי גרועים שנוצרו אי פעם בזמר העברי. בתקופת ההמתנה למלחמת ששת הימים, דידי מנוסי כותב מילים, שהוא נקרא אוס מלחין. נאצר כל כך גיבור, יפול הוא לתוך הבור. היה מאוד... מזל שהמלחמה הזאת הייתה קצרה, כי... ומוצלחת בסופו של דבר. הממות?
לא יודע אם ידעתם, אבל הממות, ששמולי קראוס, אחת ההשפעות הגדולות שלו, שהוא הלחין את התקליט הזה ועשה את העיבודים הקוליים, הייתה להקה אמריקאית בשם האמהות והאבות. אז אני רואה, זה כאילו הממס והפאפה האחד שהיה פה. הממות. יפה, יפה. אתם מוכנים או שאני צריך למשוך זמן עם איזה דברי הבל? יקיר ואושיק נזרי בגיטרה. תכף נזמין את להקת הבית בחזרה, אבל אני רוצה עוד שנייה לתקופה ההיא. החלונות הגבוהים בעצמם בחיים לא הופיעו באולם כזה סדר גודל בארץ, כיוון שהם הופיעו במועדון קטן ברחוב הירקון בתל אביב על יד הבית, על יד רחוב טרומפלדור שבו הוקמה להקה. וזה הייתה בעצם להקה שלא הספיקה להצליח בגדול, כיוון שכמה חודשים אחרי שהם התחילו, הם נסו לאיזה סיבוב הופעות בחול, לייצג את ישראל. רוב האנשים שראו אותם על הבמה, בטח
אני לא יודע אם יש פה מישהו שנמצא איתנו, שראה אותם על במה, מישהו כאן ראה אותם? חוץ מזה שאריק איינשטיין התקשר אליו לחתונה. שאני מקנה מאוד, דרך אגב. לא, כי זו תקופה ש... עוד לא הייתה טלוויזיה, בואו נגיד ככה, לא ראו איך הלהקה הזאת נראית, ולכן אני עכשיו אשלב כמה קטעים מתוך הופעה שהייתה בסוף 1967. החלונות הגבוהים מצטרפים אל כמה אומנים נוספים, יפה ארגוני, אילת ואילנית, להקת קרמון, לייצג את ישראל בעולם. זה זמן קצר אחרי המלחמה, הם מגיעים לאולימפיה, פריז, וכל המופע הזה הוא בהשפעת השלום המתקרב, הבאנו שלום הלחם, זה הנעימה של המופע שמלווה את כולו. והחלונות הגבוהים שרים כמה שירים, זה פעם היחידה שהם תועדו בהופעה על במה, ובגלל שהשלום מתקרב, אתם יכולים עוד לנוח, זה ייקח 3 דקות. בגלל שהשלום מתקרב, אתם רוצים שנעשה את זה אחרי שתתחילו? כן? לא, אני רואה ש... אוקיי. בגלל שהשלום מתקרב, ככה חשבו כנראה בסוף 67, אז אמרו, נעשה משהו, אקט סמלי, ויש שתי מנחות, רבקה מיכאלי ומנחה ערבייה מנצרת. J'ai le plaisir de vous présenter Zot Lorif Kemichaeli, acteur et chanteur célèbre en Israël. Deux garçons et une fille qui décidaient de travailler ensemble. Ils sont le créateur d'un nouveau style de musique et des chansons israéliennes. Ils s'appellent en hébreu Hachalonot Hagvohim, en anglais High Windows, en français je ne sais pas. Voici ג'ודי, אריק, שמוליק. האהבות שלי, הראשונות שלי, אותן אזכור נחזור להופעה הזאת. הלהקה בעצם התפרקה זמן קצר אחרי ההופעה הזאת, הם ניסו קצת לעבוד בלונדון, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל בעצם הקשר האומנותי בין שמולי קראוס, אריק איינשטיין וג'וזי קאץ החזיק מעמד ככה און אנד אוף במשך כל שנות ה-70, מדי פעם הם חזרו גם לעשות דברים ביחד, לא הרבה, אבל שמולי קראוס וג'וזי קאץ בהחלט השאירו את המוזיקה הישראלית בעוד כמה דברים נפלאים, והנה דוגמה. Thank you.
אני בבית. מי לי רק דקה לנשום, באתי לך כל כך כל כך פתאום. היה לך קשה ואת לא מתלוננת, את הרי יודעת ש שגם לי היה ודאי לא קל. אם אמרה ורק אם נרצה נהיה פה גם מחר, לא נתנצל כעת, זה לא נראה חשוב, תהי דקה להתרגל אליי להתרגל אלייך שוב, תני לי דקה להתרגל שוב ושוב, שוב, שוב ושוב, תני לי דקה להתרגל. סער והדס, תודה. אורלי וקרמל על הכינורות. אתה אמרת הדס וסער, אמרת? אמרתי, כן. לא, לא שומעים פה באמת. כן, כן. דרך אגב, שהוא התקשר אליי בהתחלה, לספר לי על המופע הזה, מה, יש כמה תלמידים בבית ספר שאני עובד איתם. ברש זה מופע רציני. יפה, מושקע. לא, רספקט, באמת. אני רוצה עוד פעם להפריע לכם עם השיר הזה שהזכרתי קודם, עם זמר נוגה, בביצוע ההיסטורי שם, ההופעה ב... בכלל, אני כל הזמן, כשאני שומע את השירים הנפלאים האלה, ביטי, אל תסתכל עליי ככה. אתה עכשיו תחכה. כשאני שומע את השירים באמת כל כך יפים ומלודיים ומלאי אהבה של שמולי קראוס, ונזכר בכל הסיפורים, זה פשוט מדהים, הבן אדם הזה, איך מצד אחד הוא היה רך ואוהב ומלחין נהדר, מצד שני, אם ג'וזי קאץ לא הייתה מחכה לו שהוא חוזר הביתה שוב, זה לא פשוט מה שקורה שם. אז הנה שיר, שהוא באמת בעיניי אחד השירים הכי יפים שנוצרו אי פעם במוזיקה הישראלית, אני מדבר על זמר נוגה, כאן בגרסה מיוחדת בהופעה, רק שמולי קראוס מלווה אותם עם גיטרה, התזמורת לא מנגנת באותו חלק, ועוד משהו קטן, ג'וזי קאץ בשלב ההוא, בת 27, בקושי יודעת עברית, כותבים לה את המילים של השיר הזה באותיות אנגליות, והיא אין לה מושג על מה היא שרה, אבל היא עושה את זה נפלא. תשמע קולי, רחוקי שלי, את תשמע קולי, באשר הינך, קול קורא בעוז, קול מוחה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. התשמע קולי, רחוקי שלי, התשמע קולי, באשר עמך, באשר עמך, על הזמן
אגב, השיר הזה הגיע גם לחלל, עם אילן רמון, ש... למרבה הצער נהרג עם ה... בחללית שלו שם. אורלי שאולוב וכרמל טייכנר נשארות כאן, ומצטרפים רויטל ועומרי ויטיס. תודה לאורלי על העיבודים. כמה נעים. מילים של ארק איינשטיין דרך אגב, וזה שיר שלא הופיע באלבום של הלהקה, הוא הופיע רק אחרי שהלהקה ניסתה להמשיך את דרכה. אנחנו נראה עכשיו משהו, נראה ונשמע משהו מאוד מאוד מצחיק. הסיבוב הזה של החלונות הגבוהים באירופה, זה היה בצרפת, בגרמניה, באיטליה, בכל מיני מקומות נוספים, זכה בהמון המון הצלחה, וכל הלהקות נחשבו אז, כולם נורא אהבו את ישראל, והם הגיעו גם לאנגליה, ואפילו הציעו להם שם חוזה הקלטה, והקליטו כמה שירים באנגלית, עם תזמורת גדולה. רק לא מזמן מצאנו, במקרה אני עשיתי איזו תוכנית על ארק איינשטיין בשם שיר אהבה סטנדרטי, אני לא יודע אם מישהו ראה את זה, תודה רבה. לא, אלה שאין להם יס, יחטפו אחר כך. בכל אופן, רק עכשיו, ואני חוקר את ארק איינשטיין לפחות 30 שנה, התגלה הקטע שנראה על המסך. זה קטע שבו החלונות הגבוהים מוזמנים לתוכנית אירוח באנגליה,
אריק איינשטיין כמובן אומר שהוא לא רוצה לבוא, אבל בסוף מכריחים אותו, כי אומרים לו שגם המתאגרף קסיוס קליי, מוחמד עלי, יהיה שם. ואריק נורא אוהב ספורט, אז הוא אומר, אוקיי, אז אני בא. בסוף התברר שקסיוס קליי לא היה, הוא נשאר בארצות הברית והיה בלוויין, לא משנה. אבל תראו איך ניסו לשווק אותם בתור להקה, להקת פופ מישראל, אבל באנגליה. Welcome back. Only a year ago, a young man from Tel Aviv and another from Jerusalem teamed up with a girl from Pittsburgh and formed the successful trio you're going to hear now. For the first time on British television, The High Windows. חוזרים לעברית ולאלבום ולהופעה חיה כאן על הבמה. איפה היא רחל אימנו?
מחכה ליעל, עומרי, תמה, ארנון. שמחתי להכיר. חשבתם על זה ש... 1967, יוצא התקליט הכי פופ בישראל, יש שיר אחד על הנביא יחזקאל, אחד איפה הם כל אבותינו, מין משהו, אווירה תנכית כזאת. מה קורה, חבר'ה? מה הולך? בכל אופן, אני סיפרתי קודם על אריק איינשטיין, שלא הרגיש כל כך בנוח עם הלבוש הזה ועם הראש הזה. אריק איינשטיין חוזר אחר כך ארצה, אנחנו תכף נחזור לשיר של החלונות הגבוהים, אבל הוא חוזר ארצה, והוא מתחיל לעבוד עם בחור צעיר, שאותו הוא פוגש בהופעה של החלונות הגבוהים. הבחור הזה עדיין חייל בלהקה צבאית, קוראים לו שלום חנוך. הוא בן 21 שהוא מתחיל לעבוד עם אריק איינשטיין, הוא בן 22 שהוא הוציא איתו אלבום שלם, שנקרא מזל גדי, ובאלבום הזה אריק איינשטיין שר שיר שהוא בעצמו כתב את המילים, בזמן שהוא היה בלונדון והתגעגע ארצה, וזה אחד השירים היפים של התקופה. אלכס וייס איבד את הלחן של שלום חנוך. איך הזמן שוב מזדחל לו כמו צד. חוץ מרחובות תל אביב של התקופה, רואים פה ילדה מאוד יפה, שקוראים לה ציפי לוין, אמא של בר רפאלי. אז היא עוד לא הייתה אמא של בר רפאלי. לא אכפת שוב להיות לבד לבד, כן הם שוב חוזרים אלינו הימים, הימים הארוכים העצובים, שוב אשכב לבד בוהה בעננים, בואו חזרה ימים טובים. השמיים מתכסים בים כבשים, והשמש מציירת עיגולים, העיניים מאירות כמו פנסים, מישהו בחוץ דורך על העלים, כן הם שוב חוזרים אלינו הימים, הימים הארוכים העצובים, שוב אשכב לבד בוהה בעננים, בואו חזרה ימים טובים. ואנחנו חוזרים באווירה מעט דומה אל תמר חץ ויעל ארנון ואל שיר נהדר ששוני קראוס הלחין הרבה הרבה אחרי החלונות הגבוהים. ימי בציר, ימי ניגון
חודשים ימי בציר ימי ניגון ושיר הלך עבר בדרך עפר ומי היה בדמות אותו האלה תרצה לשאול נסיך של שעות הלך עבר בדרך עפר ימי בציר ימי ניגון ושיר ימי בציר ימי ניגון ושיר הלך עבר בדרך עפר תודה לתמר וליעל. שני להיטי ענק מתוך האלבום של החלונות הגבוהים. זאת הלא ההוכחה שאנו מתאימים
זאת הלא ההוכחה שאנו מתאימים. לוטם, אדר וקרן. קרן, שלום. לוטם. לוטם. לוטם, אדר וקרן. לוטם מה? לוטם בקס. בקס, אוקיי. כן. ואדר אופר. אדר אופר. קרן, שלום. לפני הקטע הבא, אני רוצה לספר לכם משהו על אריק איינשטיין. הוא כתב את המילים של השיר הבא, וכמו שסיפרתי לכם קודם, הוא זכה בתגובות לא מי יודע מה. זאת אומרת, ירדו עליו רצח עם לתמצת. אמרו, מה פתאום הוא מעיז לכתוב שירים, מה הוא חושב את עצמו? מספיק שהוא שר. ואז זה אריק איינשטיין אמר לי משהו בקשר לביקורת, שאני מנסה להשתמש בו, אבל זה נורא נורא קשה. בינתיים תבוא הרכב הבא. אני מושך זמן. מישהו ירד על אריק איינשטיין בביקורת, אז הוא אמר לי, ממנו אני אפילו לא מתעלם. שאני חושב זה... אז הנה שיר שאריק איינשטיין כתב כשהוא היה צעיר מאוד. Thank you.
שם לנהג אחד כללה. אז מה? אז מה? ישבתם לשוטרת בשלילה. אז מה? אז מה? שיחקתם בחתן ובחלה. אז מה? אז מה? החלטתם להביא את האביב לתל אביב. תודה לכן ויואל. ההבדל בין מה שהיה פה, הביצוע הזה, יש כל מיני הבדלים, אבל ההבדל העיקרי, שב-1967, כשקליטו את האלבום הזה, עוד לא הייתה גיטרה חשמלית בארץ. היא הייתה, אבל לא בהקלטות. והרבה פעמים אנשים שאלו את עצמם, אני בכל אופן שאלתי את עצמי, מה שלומך? בסדר. אנשים שאלו, מה היה קורה אם הלהקה הזאת הייתה ממשיכה? כי בהתחלה, שמולי קראוס כתב עוד כמה וכמה לחנים, ונתן אותם לאריק איינשטיין, וחשבו להמשיך אולי את הדבר הזה של החלונות הגבוהים, בסוף זה נפל, למשל את בית הערבה, וגם בעצם אפשר להגיד שהרוק הישראלי התחיל, כששמולי קראוס המשיך לעבוד עוד קצת עם אריק איינשטיין, צרפו לזה את להקת הצ'רצ'ילים, צרפו לזה את יונתן גפן, וככה זה נשמע בגרסת רוק. שמש כמו ביצה קשה, רוח למה את צריכה, למה למה את בוכה, כשאת בוכה את לא יפה, את לא הגבוהים, והם המשיכו לעבוד ביחד, והלכו כל אחד לדרכו. שמולי קראוס, כידוע, עשה הרבה הרבה דברים, בלי אריק איינשטיין. והנה אחד הדברים היפים שהוא עשה, בגלגול שני של החלונות הגבוהים, שזה היה עם אלי מגן במקומו של אריק איינשטיין, שיר שנקרא אלי שבע, מקלת רמות מנשה. תשימי לב
רב רביד ולמקהלת רמות מנשה, תודה. את השיר הבא, וגם את זה ששמענו, כתבה מרים יאלן שטקליס, שקראוס פשוט התאהב בה ונהיה ממש ידיד טוב שלה, והיא גם מאוד תמכה בו בהרבה מאוד תקופות קשות שבהם הוא הושפז והיה בכל מיני מצבים קשים. אפילו עשו אלבום שלם של שירי ילדים משיריה. ואנחנו נחזור אל הדבר הראשון שהתחיל את כל הסיפור הזה. בובה זהבה. Yeah! Laila to
The one and only, עמית פישביין. עמית פישביין. אני מזכיר עוד פעם שיפתח קדן עשה את העיבודים. כשהאלבום הזה יצא, אז באמת העיבודים נחשבו אז מאוד מאוד חדשניים. עשה אותו בחור מאוד צעיר, שהיה מין עילוי בתחום הג'אז, זיגי סקרבניק, שהלך לעולמו זמן קצר אחרי האלבום הזה. וכששומעים את זה היום, זה מדהים כמה האלבום הזה נשאר רענן. שיר אחד מהאלבום, עד היום הוא בעייתי להשמעה. אני הגעתי לגלי צהל בשנת 75, התחלתי להיות שם. 15 שנה היה אסור לפחות להשמיע אותו, ועמליה רוזן מהתקליטייה קיבלה מסמר מדובר צהל, והלכה וסרטה את השיר, את החריץ הזה בתקליט שלא יהיה אפשר להשמיע אותו. והכוונה לשיר שנקרא חייל של שוקולד, כתב אותו חנוך לוין. לפני ששת הימים אפשר להבין שזה היה שיר שנחשב מאוד מאוד בעייתי בתקופה ההיא, אבל כמו שאמרתי, הרבה שנים גם אחרי זה, זה היה שיר קשה. ולביצוע משימות קשות, עומר דיין. ובעייתיות, יש לומר. אני אפתח עם משהו שכתבתי בגיל 18. עם כבר ביצוע משלי. יחי המתים. הוא היה בחור רגיש ומופנם, היה מדריך בתנועה ומקובל על כולם. היה שקט וצנוע, אוף נדיר, היה לו עולם פנימי עשיר. הוא היה תומך נלהב במפלגה, פעיל חרוץ בהפגנות ובשביתות. הוא היה חבר אמת וידיד נפש, אתלט וספורטאי אך עם הרבה רגש. הוא היה הולך תמיד בראש, מיד ראית שהוא מנהיג מלידה, תמיד הסתער ראשון מבלי לחשוש. היה אהוב ונערץ ביחידה. הוא באמת היה טוב ואדיר, הוא מופלא וכביר, הוא היה כמעט אל, הוא היה חלל בצבא הגנה לישראל. שוקולד, בוא אליי, אל המשלט. שב, תנוח, אל תירא, ותשוב לאפרך. הטבח מגיש בשר לרב הטבחים. רב הטבחים מגיש בשר לתותחים, כל האנשים אחים, מתחת לפרחים, רועמים התותחים, הילדים בוכים. אבל אדם עזר, לא ישיבנו עוד אפילו צו. הגנרל, או חייל של שוקולד, בוא אליי אל המשלט. שתנוח על דירה ותשוב ימין,
ימין ושמאל, שמאל ימין, ימין ושמאל, שמאל ימין, ימין ושמאל, שמאל ימין, ימין ושמאל. תחושת סיום מפעמת בליבנו. 70 שנה, ישראל, סיפור הצלחה. תודה רבה, אני רוצה להודות לעשרות, אני חושב 70, אולי יותר, אולי 80 נגנים וזמרים שלקחו חלק בערב המדהים הזה. אני רוצה להודות לכולכם על שעות של חזרות, להודות למנצחים, לאוניד ומרב. אני רוצה להודות לצוות הטכני, ערד שואם המדהים שניהל את הערב הזה, ולשומעים חזק על ההגברה והתאורה. סליחה רגע. אני רוצה להודות ללהקת הבית ולמורי מרכז המוזיקה שלנו, יובל גרין, אביב רם, יפתח קדן וצור קרמר. אני רוצה להודות ליואב קוטנר על הנחיה, על הנחיה מלמדת ומפרגנת ונעימה. תודה רבה. ואני רוצה להודות, אני רוצה להודות מעומק הלב למנהל מרכז המוזיקה שלנו, יאיר ורמוט. לעונג להגיד לנתי תודה, הוא גדול מהעולם. תודה רבה, קהל נכבד, תודה רבה לכם, ערב טוב. יאיר ורמוט, אני חושב, בתור עורך מוזיקה, שכדאי לסיים במשהו מהשירים שהיו, שהוא יותר נעים. לצאת? להגיב? להביא את החבר'ה לאדרן, אם אתם רוצים. לא שהביצוע לא היה נהדר, אבל כן. כואב הלב. האמת שרציתי להיות פחות קיצ'י. אני קיצ', אין לי אפשרות אחרת. אתה מכיר אותי, אני לא קיצ'. קיצ' במוות, זה מאפיין אותי. כן. אז את המוות עשיתם, עכשיו אתה קיצ'. אז אולי נקדיש שיר לקלפטר? יאללה, אז בוא נשיר, אני לא יודע את המילים, אבל אתם תעזרו, את דמיון חופשי.
אני חושב לעצמי. פא מינור, די במול אי. יותר לא יזמינו אותי. פא מינור, די במול, אי במול. אתם יודעים את המילים? אתם יכולים לפתוח אייפונים וזה? אני חושב לעצמי. אולי, אולי עם הזמרים? בואו, בואו, תעזרו, נו. מה? אצלי מכוון, אתה יודע אצלי מכוון? אתם יודעים אצלי מכוון? נו, אל צבחו אותי, נו. יאללה, אתם באים או לא? טוב. כן. תנו להם כפיים, אולי הם יבואו, אני מנהל איתם פה מסע ומתן. אוקיי, אני חושב לעצמי עם קצת דמיון חופשי, רק שנינו ביחד, את ואני, אבל את לא איתי, את ברחי, רק שנינו ביחד, דמיון חופשי. עפים ביחד אל עננים, שנינו ביחד בזיעת חושים, עפים עם הרוח בין עננים אל שביל החלב. אני מרשה לעצמי כן, אתם? שנינו ביחד, את ואני, אבל את לא הייתי, זה רק בראשי, רק שנינו ביחד, דמיון חופשי. ואני מרשה לעצמי כמעט בטוח שיש עוד בית ל... בטוח. אבל זה היה לכבודו של יצחק לפטר, שיהיה בריא, הוא כרגע בבית חולים במצב קשה, אנחנו מאחלים לו בריאות ואהבה. חברים, תודה רבה, תודה רבה ליואב קוטנר, תודה רבה לכל המשתתפים, תודה רבה לקהל, אני חושב שזה יום חג, ונתראה בפעם הבאה, להתראות.